אדם שמסופק זה אדם מאושר. זה אדם שקל, קל לו לחייך. למה? קחו דוגמה הכי יפה בעולם. ילד עני. ילד שלא יכול להרשות לעצמו לקנות עצמו בגדים. ילדה ענייה. לא יכולה להרשות לעצמה לקנות עצמו בגדים. אם היא תסתכל כל הזמן על החברות שלה, כולם קונות, כולם מתלבשות בחדש. הנה היא קנתה לעצמה עכשיו סמלה חדשה. הנה היא קנתה עכשיו חצאית חדשה. ואני אין לי לקנות. אני לא יכולה להרשות לעצמי. אין לי אבא שיכול להרשות לעצמו. אין לי אמא שיכולה להרשות לעצמה. אני גם קטנה בת 15-16, אני לא יכולה לצאת לעבוד, אני באמצע הלימודים. ואני כל היום עם אותה סמלה, עם אותה חצאית, עם אותו חולצה, עם אותו דבר. הארון שלי לא צריך 6 דלתות, מספיק לי 2, זה יותר מדי. כך אחת כזאת, עם כמה חולצות בודדות, כמה חצאיות בודדות, ממש מכל דבר אחד ואחד. זוג, 2 של נעליים. תארו לכם שבמידות שלה, הפנימיות שלה, היא אדם לא מסופק. היא עכשיו רואה את החברות שלה כל יום מתחדשות. מה יקרה לה? קינה? תחרות? התמודדות קשה עם עצמה? צער? עצב? דכדוך? שאלות? כפירה? כל הזמן היא תרגיש חסרה, לא מאושרת. כל הסיבות שתראו אותה בנפילה, כל הסיבות שתראו, סיבות שתראו אותה בקנאה, כל הסיבות שתראו אותה פתאום נטרפה בשנאה, כל הסיבות האלה שתראו אותה בנפילה מטורפת, ממש מתנהגת כמו... זה כי היא לא מסתפקת, כי היא לא מסופקת, כי אין לה את מידת ההסתפקות. כי אני מכיר אנשים שגם להם אין את האפשרות, אבל הם מחייכים. הם אומרים לו, אני מכיר ילדים בני 16, צדיקים. אומר מה, ולסבא רבא שלי היה ארון בגדים משלו? ילד, אומר לי, זה מחזק אותי. אומר לי מה, לסבא שלי, רבא שלי, היה יותר משניים, שלושה סגנונות של חולצה או... מה כבר היה לסבא שלי? בוא תגיד לי אתה. מה, והוא לא חי? אומר, אני, החלום שלי זה לחיות כמו סבא שלי. אחד, אין לי. 2, גם לסבא שלי לא כל כך היה. והסבא שלי היה בן אדם שנפטר בגיל 103. אדם הכי מאושר בעולם. מה היה חסר לו? אני זוכר את סבא שלי עם אותה חולצה. יש לנו, הוא אומר, תמונות של סבא. בכל התמונות זה או החולצה המשבצות, או החולצה הכפתורים, הפסים. אותו דבר. לא ראיתי את סבא שלי עם לא אדידס, ולא עם נייק, ולא עם זיוף של הייק. לא ראיתי. לא היה לסבא שלי לא טומי, ולא טומי לי ג'ונס. וגם לא אח של טומי, גם לא הבן של טומי. אין טומי. ואבא שלי, סבא שלי היה מאושר. אם אתה מדבר עם ילד, אם אבא שלו קנה לו משהו לא מותג, בא לו למות. מה קנית לי, אבא? זה מה שקנית לי? הוא לא יודע זה שווה $300. איפה הסמל, הוא אומר? איפה הסמל? איפה הסמל? מה זה, אבא, מה זה? אין פה תנין? מה זה? אין פה איזה 2 קרישים? מה נהיית לי, דייג? אבא, אין אוגו, משהו, בוס? מה קרה לנו? למה נראים איך שנראים היום? לא מסתפקים. לא מסתפקים. מי הבטיח לך? מי בכלל חייב לך שצריך ש... מי אמר שצריך להיות לך? או מי חייב לך משהו בכלל? מי אמר שחייב להיות לך ארון בגדים מלא? מי אמר שאם יש לך זוג נעליים אחד אז אתה מסכן? אני מכיר אנשים עשירים, עשירים אני מכיר. עשירים, יש להם... אני מאחל לכם שיהיה לכם גרם. גרם ממה שיש להם. יעני, 1% ממה שיש להם בכסף, אני מאחל לכם. אתם תהיו מסודרים לכמה דורות. הוא אומר לך, מה, אני אגיד לך את האמת, אני... השם נתן. אתה רואה אותו תמיד עם אותה חולצה. שחור לבן.
בן תורה. אומר לך, נו, נו, נגיד ואני עכשיו, נו, נגיד ועכשיו, נו, נו. מה, זה עשה אותי מאושר. אני אקנה לעצמי עכשיו איזו חליפה ב-5,000 דולר. נו, מה, זה עשה אותי יותר מאושר. אתה רואה אנשים, אנשים מסופקים. זה לא משנה כמה יש להם. זה מה שעכשיו קראנו. זה לא משנה כמה יש לך. זה משנה כמה הסתפקות בנפש יש לך. ואם יש לך את מידת ההסתפקות שבך, ובתוכך יש לך את ההסתפקות, דע לך, לא משנה מה יהיה לך. אתה תהיה מאושר ושמח בחיים שלך.